אז יודיעו שיש לכם דורבן, מזל טוב, זכיתם. טיפול בגלי הלם. הטיפול האולטימטיבי לחיסון הדורבן. הדורבן נקרא דורבן בגלל הזיז פרא שצומח על העקב וכל דריכה כמו מסמר. הפתולוגיה האמיתית נקראת פלנטר פסיטיס, הרצועה שיושבת בין העקב לעצמות האצבעות. הרצועה מאבדת מהגמישות שלה, מקבלת דלקת, ומשם בעצם הכאבים. במקום שהרגל תיפתח בכל דריכה, היא סגורה. ברגע שהרגל סגורה, כל דריכה יוצרת לחץ. הלחץ הזה בעצם גורם לזיז הזה להתפתח. בטיפול עצמו אנחנו מקיפים את כל כף הרגל. אנחנו עובדים על הגיד, מורידים את כל ההצטיידות, מחזירים את הגמישות, עובדים על העקב, מנסים להוריד את הזיז הפרק, מנקים, מורידים את כל ההצטיידות, וכמובן עובדים על הרצועה, להחזיר את הגמישות ולהוריד את הדלקת. כל טיפול הוא חצי שעה, ההמלצה היא בין 2 ל-3 פעמים בשבוע על מנת לצמצם את זמן ההחלמה. ממוצע טיפולים הוא בין 10 ל-15 טיפולים, יש מצבים שגם פחות, כל אחד עם המצב שלו, מאוד מאוד אינדיבידואלי. המון סבלנות, המון התמדה ותהיו אחרי. אז טיפול בגלי הלם, הטיפול האולטימטיבי, הטיפול שוכח מחקרית כמערכת ניתוח. אז אני פה בשבילכם ולמענכם, יש לנו המון בהצלחה. נתראה בטיפול. ביי, להתראות.